מוקירי זכרו של יצחק, תרשו לי לברך בשמכם ובשם העם בישראל את נשיא ארצות הברית ביל קלינטון, President Bill Clinton, welcome, חבר. חבר of Israel. אדוני הנשיא התשיעי למדינת ישראל שמעון פרס. יקיריי, צעירים וצעירות. לפני 20 שנה עמד כאן הרוצח הארור וכיוון את כוונת האקדח ליצחק רבין. יצחק נפל במערכה, כולנו היינו על הכוונת. מדינת ישראל, הדמוקרטיה הישראלית, החברה הישראלית, התקווה הישראלית, כולנו היינו על הכוונת. אנחנו מתייצבים כאן היום יחד מול הכוונת של אותו הרוצח, מול השנאה והמסתמה של שוליים קיצוניים ואלימים, כדי לומר לא תאכלו לנו. מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, מדינת ישראל של מגילת העצמאות, לא תיפול קורבן על מזבח האלימות וההפחדה שלכם לעולם, לעולם לא. ולמשתיקים ולמאיימים, למניפי האגרופים הקפוצים, ליוצרי תמונות האס-אס, למאיימים על חברי כנסת וחברות כנסת, על שופטים ושופטות, למאיימים על שרים וראשי ממשלות, אני רוצה לומר היום, אנחנו לא מפחדים מכם. אנחנו לא מפחדים מכם. דעו לכם שהעם היושב בישראל הוא עם מפוכח ואמיץ. זהו עם שמחויב לערכי היסוד שלו גם בתוך מציאות מורכבת ואכזרית. גם בתוך מתקפת הדמים הנוכחית אל מול טרור נפשע שלא מבחין בין תל אביב לגוש עציון, בין באר שבע לכוכב השחר, הדמוקרטיה הישראלית לא חדלה לגלות את חוסנה, ועל כך, על כך ליבנו מלא היום גאווה. יקיריי, כך אמר יצחק רבין. בגיל שבו תלמידים מנסים לפענח את סודות המתמטיקה ואת מסתורי התנ"ך, בגיל שבו פורחות אהבות ראשונות, בגיל 16 נתנו בידי רובה כדי להגן על חיי, זה לא היה החלום שלי. כך אמר יצחק רבין. מכובדיי, יקיריי, נערים ונערות, באין חזון, באין תקווה, באין חלום, ייפרה עם. 20 שנה חלפו, ועדיין אנחנו עסוקים יותר מדי בחיתות בפצעי העבר, ופחות מדי בבניין העתיד. יותר מדי בתחושת הצדק והעלבון של כל צד, מחנה ומגזר בתוכנו, ופחות מדי בהבנה ובהקשבה לצד האחר. יותר מדי
בפחד ובפחד, פחות מדי בתקווה. אנחנו לא צריכים לפחד. הדמוקרטיה הישראלית איתנה מספיק. אנחנו חזקים ואמיצים מספיק כדי לפתוח לרווחה את שערי הישראליות, כדי שכל קבוצה בתוכנו תיקח חלק שווה בעיצובה ועתידה של מדינתנו, מדינת ישראל. אנחנו כולנו כאן היום כי יש לנו חלום, כי לצד הוויכוח של הדרך, לצד התקוות והזהויות השונות שלנו, יש לנו חלום משותף, יש לנו תקווה ישראלית משותפת. אנחנו אולי מתווכחים על הדרך, אבל אנחנו חולמים יחד על ישראל שהצדק הוא נר לרגליה, על ישראל שנחושה להמשיך ולצעוד לאור חזונם של נביאי ישראל. אנחנו אולי מתווכחים על הדרך, אבל אנחנו חולמים יחד על ישראל שמתנערת מהקיצוניות ומהגזענות. על ישראל שבה אנחנו מקשיבים אחד לשני, שבה אנחנו לומדים לכבד אחד את השני, מבלי תלות בצבע, במין, במגדר, במוצא ובשפה. אנחנו מתווכחים על הדרך, אבל אנחנו חולמים יחד על ישראל שכולנו נרגיש חלק ממנה, על ישראל יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית, בדיבור אחד. יקיריי, אתם העומדים כאן מולי, צעירים וצעירות, נציגי וחניכי תנועות הנוער, מימין ומשמאל, דתיים, חרדים וחילונים, ערבים, דרוזים, צ'רקסים ויהודים, כולכם מנהיגים צעירים, אתם המיטב שבארץ הזאת. העובדה יקיריי שכולנו עומדים כאן יחד הערב ביוזמתכם ובזכותכם, היא הניצחון שלכם, היא הניצחון של כולנו. תנו לצה"ל ולכוחות הביטחון לשמור על הבית, להגן על הגבולות. צה"ל יודע איך לעשות זאת יחד עם כל שירותי הביטחון שלנו. אתם תיאבקו על החלומות שלכם. אתם תיאבקו על החלום המשותף שלנו, של כולנו. אני רוצה לומר לכם תודה. תודה, תודה שבאתם לכאן הערב. אני אוהב אתכם.